שלום דוקטור קובי עזרא. שלום. ספרנו מעט על מחלות לב וכלי דם, מהי מערכת הלב וכלי דם? אוקיי, אז מערכת הלב וכלי הדם היא מערכת שתפקידה להוביל דם ויחד עמו גם חמצן וחומרי תזונה אל הרקמות השונות, אל התאים, ומצד שני היא גם כן מסייעת לסילוק חומרי פסולת כגון CO2, כגון חומרי פסולת אחרים מהתאים אל מחוץ על התאים. זה בגדול מערכת של כלי הלב וכלי הדם, התפקיד שלה. מה תפקידם של מערכת הלב וכלי הדם? תפקידם של מערכת הלב וכלי הדם בעצם בגופנו הוא להפעיל בעצם את מחזור הדם שמספק, כמו שציינתי, חומרי גלם וחמצן לרקמות ומסלק משם חומרי פסולת. ספר לנו מהי מחלת הרשת העורקים. אוקיי, אז מחלת הרשת העורקים, תשמע כן לי, בעצם העורקים עם הזמן שוקעים שם בכלי הדם ובעורקים עצמם, שומנים, כולסטרול, משקעי סידן אפילו, שעם הזמן זה יוצר תהליך תרשתי, כלומר חסימה של כלי הדם, וכתוצאה מכך המקרה הפטלי של הבעיה הוא בעצם התקף לב או אירוע מוחי, תלוי לאיפה מוביל כלי הדם את מספקת הדם, כאשר כריש דם מגיע אליו וסותם את חלקו שנשאר, ואז יש החצקה באספקת הדם לאותו אזור. אם זה מגיע בדרך ללב, מדובר כאן בהתקף לב, אם זה מגיע כלי דם בדרך למוח, מדובר כאן באירוע מוחי, ב-CVA.